מי מהחבר'ה? כמה חזקות. חזקות אני לא יודע, אני יודע רק שאומרים איזה מילה ואני אספר לו על זה בדיחה. צרפתי. צרפתי. היה אחד צרפתי, גוי, מוכר שם אוכלים צפרדעים הרי. חנות של צפרדעים. הגיע לי שם ישראלי, אומר למלצר הצרפתי, תגיד לי, יש לך רגלי צפרדע? קפוץ תביא לי חומוס. אמר לו, כן, אבל לא קפוץ, תביא לי חומוס. היה אחד מהצרפתים, הם אוכלים צפרדעים הרי. אז קנה פלאפל, שמו לו פלאפל, אם הוא הולך בחושך, לא שם לב, נפל לו כדור, היה ביצה שם. היה מחפש את הכדור, יצא לו צפרדע. שם בפנים, בא לאכול שמהכוח, אבל כוח לא כוח, שילמתי אני אוכל, מה הכוח? מה עוד? משקפיים. מה המכנה המשותף עם משקפיים בממשלת ישראל? שניהם על הפנים. מה עוד? סטנדר. סטנדר, וואה. היה פעם איזה סטנדר שם. מישהו, זהו מספיק, אבל הוא שם בסטנדר מראה, שם מראה והלך, השאיר אותה ככה. בא איזה קורדי מסתכל, בוא'נה, הבן אדם הזה מוכר לי. הקורדי השני מרזוז רגע, פגר, זה אני. זה שלי כמו בגורל כביסה. כן. על תימני. נכון, הכל אמת. תימני. זה האוכל, זה בצק. איך אתה יודע שהתימני הזה שנפל בכביש הוא נקרא מת או חי? הוא נוגע לו בארנק. הוא נוגע לו בארנק. אם הוא לא זז, דפקו בדלת של תימנים. פתחת אישה זקנה בת 98. מה עשית? תרומה. אמא לא בבית. תימני יכול להיות פעם עכשיו? אייפון. על הטריפוליטאים יש משהו? מי המציא את האייפון? לכן אתה לא תפסיק. אין בדיחות. מי המציא את האייפון? סטיב ג'ובס. הוא הגיע עכשיו לשמיים, לא מזמן הוא מת. אמר להם, אפשר להיכנס לגן עדן? אמרו לו, רק דרך האייטונס. מה יש הטריפוליטאים? טריפוליטאים ומרוקאים יש ביניהם קצר חשמלי. אז היה טריפוליטאי, מרוקאי ואתיופי בחדר לידה. אמרו להם, הילדים נולדו והתערבבו, כל אחד ייקח לפי הרגש. הטריפוליטאי התנפל על האתיופי ואמר, זה שלי וברח. אמרו לו, בוא הנה, זה בטוח לא שלו, ונכון, אבל אני אמות ולא אקח את המרוקאי. עזוב לי את זה. מכבי אש. אתה יודע אבל למה לא מסתדרים ביניהם? כשהם חושבים שהם פלוס. שניהם חושבים שהם פלוס, נכון. אף אחד לא מוריד את המינוס. זרובבל פרטי. לא, אני אגיד לכם. אני אגיד לכם משהו. מה אמרת? מישהו אמר פה משהו? אתה אמרת מכבי אש. באו למכבי אש לבחון אותם. גרוזיני, עיראקי ומרוקאי. אמרו לי, לפי איך שתגידו לנו, אנחנו נקבל אתכם למכבי אש. יש דלקה, יש לך דליים עם מים, מה אתה עושה? אומר המרוקאי, דלי אחד פה, דלי אחד פה, רץ, שופך, התאבד. אומרים לעיראקי, אתה מה? אומר, יש אש, דלי אחד ביד הזאת, דלי אחד כאן, דלי אחד על הראש, רץ, שופך את המים. אמרו לו גרוזיני, תגיד לי, יש שרפה, מה אתה עושה? אומר, 5 דליים. מה לא איך? אומר, דלי אחד ביד הזאת, דלי אחד ביד הזאת, והעיראקי על הגב. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישמח אתכם כל השנה כולה. שיברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך כל הקהל הקדוש הזה, הם ושהם בני תלמידיהם. על קאדי על מה יברך ידכון, יקי ידכון, בקל צלותכון, תפון לכל צרה ואחתם, מרד אדם סעדכם, להגר בעדכם, זכת שלמו עליכם, יוסף עליכם ככם 1000 פעמים, וברך אתכם כאשר דיבר לכם. וכן ירצון לומר אמן ו...